תספר לנו למה הוא מתנגד. אבל הוא לא מתנגד. למה עוצרים אותך? תתביישו, תעזוב אותו! בואי נה! תעזבו אותו! בואי נה! ואם אמא שלך גם לך יש אחים ואחיות, תרגע, אה? תרגע, אתה אזרח יהודי קודם כל, בושה אתה! בושה לאבא ואמא שלך! תעזוב לו את הידיים! תעזוב לו, אתה אמור להגן עליו! בושה אתה! תרגעו! משטרה בממשלה! בושה! הלו! מותר לי לצלם, זה שטח ציבורי, זכות הציבור לדעת, זכות הציבור לדעת, מה את עושה? איך רואים לך? מותר לי לצלם, אתם עושים מעשה בריונות, מותר לי לצלם. מה? לא מאפשרים לצלם מעשה בריונות של המשטרה, כמובן. לא, אתם לא מאפשרים. למה? כי אתם עוצרים בן אדם וחונקים אותו תוך כדי הליכה. בושה למדינת ישראל. בתור חייל מילואים, תשכחו ממני, תילחמו לבד, שידחפו לכם. לא נגד העם! לא נגד הממשלה! אתם עוצרים אותו, מה הוא עשה? מה הוא עשה? הם דוחפים אותנו. בוז! אני בין המדברים שראיתי פה. אה? שוטרים! על מי אתם שומרים? שוטרים! שוטרים! על מי אתם שומרים? שוטרים! היא מצלמת אותנו, אבל היא לא... שוטרים! היא לא מצלמת את השוטרים שחולקים בן אדם. שוטרים! שוטרים! על מי אתם שומרים? שוטרים! שוטרים! על מי אתם שומרים? ילדים אשתי, את בוא בכיתה אלף.